עכשיו השעה 9:30, אני מתחיל היום משהו חדש, איזה אתגר שאני רוצה להציב לעצמי. אז בעצם מה שאני הולך לעשות זה ללמוד 8 טריקים בשביל 8 ימים של חנוכה. עכשיו אני בדרך לגלית, יש לי איזה טריק אחד בראש, נולי פליפ, פרונט סייד פייבו לפייקי. כסקייטר שנוסע כבר 22 שנה, ממש קשה ללמוד תרגילים חדשים, אז אני קצת מכריח את עצמי ללמוד תרגילים חדשים. 8 טריקים, 8 ימים של חנוכה, מתחילים. יאללה, פאק כולו שלי. סורה חושך על השחור, סורה מפני האור. פליפ. אני כאילו שם את הרגל, מרגיש שאני יכול להכניס את זה לפייבו, אבל זה בורח ממני. לפחות עליתי על משהו, זה לא ברח לי הסקט. ניסיתי לשים את הרגל מאחורה יותר, וואלה זה עזר. אולי אני אלך על זה ככה. שדידה, מה שנקרא, זה שדידה. והנה. איזה כיף. וואו, זה תמיד כאילו שאתה באיזה זון ממש שאתה לא חושב על הטריק בכלל, כאילו חשבתי על הבייקר שראיתי פה ודיברתי איתו שנייה, הרמתי לו ופתאום בום, אני בתוך הפייבו. אני כזה, אני נוחת. אני הולך לשתות מים ואז אני הולך לנסות כמה מכות פה בקווטר הגדולה. בואו נראה איך זה מרגיש על הקווטר הגדולה. אבל קודם כל, בואו ננקה. זה הרבה יותר קשה ממה שדמיינתי. יש לך קופינג וקשה לי לעשות הנולי פליפ כזה בלי פופ, ושהוא יישאר מתחתיי, הוא תמיד הולך לי קדימה. לא עשיתי בכלל נולי פייב או פייקי, אחד רגיל. נראה, אני אעשה איזה 1-2 כאלו. זה מה שקורה שנופלים. Oh my God. אני כמעט לא מאמין. זה היה לפייבו, אבל הייתי יותר מדי על הצד בשביל לקחת את זה לפייקי, זה היה מוזר. נהתי. אני כאילו יכול ללכת הביתה, זה היה כיף. זה היה קצת סקצ'י. אני רוצה לראות את זה, ואם זה נראה סבבה, אני לקחתי את זה. יאללה, סדייל, ראיתי את הפוטי, זה נראה טוב. אני אוהב יותר שנחתי בגדול. אפשר ללכת הביתה,
ולחזור מחר לטריק חדש. אז באמת היום בחרתי טריק שדי נוח לי לעשות. עשיתי את כל הטריקים המקדימים לטריק הזה, אז ידעתי שיש לי סיכויים גבוהים לנחות את הטריק. בדרך כלל יותר קל לי ללמוד טריקים על קווטרים, זה פחות מעייף. אני לא צריך להשתמש בהרבה פופ, אני לא צריך באמת להקפיץ נורא חזק ולהתאמץ. אני משתמש בשיפוע של הקווטר כדי להקפיץ בזמן הנכון, שיצא הפליפ, שאני אדייק לאן שאני צריך, ואז הדרך למטה היא יחסית קלה בשבילי. זה טריקים שאני עושה כל החיים שלי, 5 או פייקי נגיד, טריק שעשיתי היום. ברגע שאני עולה על 5 או טוב, אני יודע שאני יכול לנחות בחזרה לפייקי. אז היום לקחתי את הדרך הקלה. בימים הבאים אני אנסה גם לנסוע יותר על קרבים, על פלטברים, על כל מיני דברים שהם לא קווטר, אבל יש מצב שרוב הטריקים יהיו על קווטר. אני גם לא רוצה לחשוף את הטריקים שאני רוצה לנסות, כדי שאני אוכל להיות גמיש ולשנות את הטריקים, הוא ממש קשה. אבל למדתי טריק חדש, זה טריק שבחיים שלא נחתי, ועדיין לא 11, ואני ממש מבסוט. אז תודה רבה לכל מי שראה את זה עד הסוף. תעשו לייק וסאבסקרייב, זה עוזר, ונתראה מחר. סורה חושך על אשכול, סורה